אין כיסוי ראש בקוראן. המחבר, פירס אלמוניר. מטרת ספר זה היא להוכיח שהקוראן הקדוש מעולם לא דרש מנשים לחסות את ראשן, כפי שהפוסקים המשפטנים המסורתיים. מכיוון שהקוראן אוסר על מאמין לקחת כל דבר אחר מלבד הקוראן כמקור דתי, כפי שהוכחתי בספר אחר, הקוראן אוסר לשקול את התנהגותו של הנביא כחקיקה, מהם חלקי הגוף שאישה מאמינה צריכה לחסות. שעלה זאת טופלה ביותר מסורה אחת בקוראן. לפעמים אתה מוצא סורה שבה חלקי גופה של אישה העדיפו להיות מכוסים, ולפעמים רק מה שחייב להיות מכוסה. נתחיל עם סורי אנור, הורדנו והטלנו את הסורה הזו. ועוד, הורדנו בה פסוקים מופלאים במטרה שתרהר. 1. סורה אנור. הביטוי, הורדנו, בא בצורת רבים משום שהוא אמרת המועצה המייעצת השמימית העליונה, שבין התמחויותיה עניינים הקשורים לחוקי היקום הפיזיקליים. מהיבט זה, הוא מייצג את היכולות הגבוהות ביותר האפשריות של בני אדם כאשר הם מגיעים מתישהו לרמות הגבוהות ביותר של התפתחות מדעית. לפי הז'רגון הקוראני, הורדת הדבר ששייך במקור למטאפיזיקה הופכת אותו לתפיסה. יישום זה בהקשר של פסוקים אלו אומר לנו שכאשר אדם לומד את תוצאות יישום המצוות המיניות בקוראן, הוא יכול לגלות את התאמתן של מצוות אלו לטבע המציאות המינית. בתנאי שהאמצעים מתקדמים מספיק מבחינה מדעית. זה מה שהסברתי בפירוט קודם ביוטיוב. ההפלה אינה מכוונת לקבוצה מסוימת, כפי שמופיע בפסוק הבא, הורדנו ברזל, שנותן לאנשים כוח ויתרונות גדולים. 25. סורה אל-חדיד. המועצה המייעצת העליונה אפשרה לברזל להתקיים על פני כדור הארץ בצורתו הפיזית הנתפסת, ולא רק כאנרגיה שאיננו רואים כדי שאנשים יוכלו לגלות ולרתום את המתכת הזו. מכיוון שהורדת הברזל אינה מכוונת לקבוצה מסוימת, הפועל כאן נשאר בלתי מכוון. מאותה סיבה הוזכר הביטוי, הורדנו את הסורה הזאת, בפסוק הראשון של סורה אנור כדי לתאר את הסורה באופן כללי. זה אומר שכולם יבינו את המשמעות של הסורה הזו, בין אם הם מאמינים או לא מאמינים. עם זאת, אנו פוגשים בפסוק הבא של אותה סורה עם אותו פועל המכוון כדלקמן. הורדנו לכם פסוקים ללא ספק. 34. סורה אן-נור. הפועל הגיע הפעם דווקא למאמינים שכן כל הפסוקים שבין הפסוק הראשון לפסוק זה הם מצוות המכוונות לקהילת המאמינים, כי רק מי שמאמין שהפסוקים הללו באים מאדונם יממשם. ואז הגיע הפסוק הבא, הורדנו פסוקים ללא ספק. 46. שוב, הפועל כאן אינו מכוון מכיוון שהפסוקים שלפני כן נקיים ממצוות ומדברים על חוקי היקום הפיזיקליים, שאינם מכוונים לקבוצה מסוימת של אנשים. ראוי לציין כי שם התואר ללא ספק, ותואר נס, שהוזכרו בפסוקים הקודמים, שניהם בשפה הערבית נגזרות משורש לשוני אחד, שהוא הבהירות, אלא שהראשון מורכב מ6 אותיות והשני של 5. בלשון הקוראן, בהירות בשם התואר הראשון פירושה בהירות המציאות, בעוד שבשני, בהירות המקור. בהירות המציאות בשם התואר הראשון נשרה שהתכונה היא אמיתית ב100%. כלומר, אין מדובר במטאפורה או במשמעות יחסית. לזה אני קורא שם התואר ערבי, כגון, אמר משה פרעה, אני שליח מרבונו של עולם, אז הוא זרק את המטה שלו, ואז זה היה נחש ללא ספק. 104, 107, סורה אל-ערף. כל מי שראה את הנחש הזה לא הטיל ספק שמדובר בנחש אמיתי ב100%. מצד שני, האם נחש זה מייצג נס, ולכן משה הוא שליח במגע עם התחום השמיימי? זו הייתה המשימה של שם התואר השני שספגה את נס הנחש בין 9 הניסים של משה. נתנו למשה 9 אותות מופלאים. 101. סורה אל-איסרא. בהירותו של המקור בתואר השני פירושה ברור השייכות לעולם השמיים, ולכן מייצגת נס אלוקי. מאותה סיבה, הפסוקים הקודמים בסורה אן-נור מתוארים כבלתי ניתנים לערעור מכיוון שאנו יכולים להבין את משמעותם בוודאות של 100% כאשר אנו נותנים לקוראן להסביר את עצמו, כפי שאנו עושים בספר זה, במתודולוגיה המדויקת הזו. הקוראן, באופן עקרוני, מתנגד בתוקף להטלת מצוות דתיות על אנשים בכוח. למשל,
למדינה אין זכות לחייב אזרחים להתפלל, לצום או לעשות דבר דומה. לכן, הקוראן לא ראה בתפילה או בצום חובה. עם זאת, נושאים ספציפיים מייצגים פקודות דתיות, לפיכך, מי שדבק בהם אמור לחפש את סיפוקו של אלוהים בעולם הבא. יחד עם זאת, אם יפר אותם, עונשו יהיה בעולם הבא ועל ידי המדינה. למשל, בית הדין האסלאמי מחלק את הירושה על פי חוקי הקוראן כאשר המנוח אינו משאיר צוואה. לכן הקוראן כינה את זכות הירושה חובה מאלוהים. אם יש לו אחים, אז אמא שלו מקבלת שישית. התחייבות 11. סורה א-ניסא. הקוראן גם מגדיר את הנדוניה כמחויבות מכיוון שגבר מבטיח לאישה שהוא ימסור אותה לה כמתנה עם הנישואין. אולם אם לא יקיים את הבטחתו, תוכל האישה להגיש תלונה לבית המשפט, אם תתגרשו מהם, לפני משחק מקדים ואחרי שהטלתם על עצמכם חובה לטובתם. 237. סורה אל-בחרה. לגבי הפסוק שבא אחרי הפסוק הזה, הוא ספציפי לנשים, ותגיד לנשים המאמינות להוריד מהתפיסה החזותית שלהן ולהגן על עברי המין שלהן. 31. סורה א-נור. נשים כאן גם לא צריכות להפר את הפרטיות של הנשים במראה לא הולם. יתר על כן, זה לא נכון עבורם ללבוש בבגדים צמודים המציגים את הפרטים של איבר המין שלהם, כלומר אפות. אולם הפסוק הפך את העניין למפורט יותר לגביהם באמצעות הביטוי, ואל תחשוף את דברי הערך שלהם, שיש שפרשו כאילו נשים צריכות להסתיר את תכשיטיהן מהעיניים. אחרים טענו שהיא נאלצה להסתיר את חלקי גופה שבהם ענדה את התכשיט הזה. האמת היא ששתי הפרשנויות הללו שגויות מכיוון שתכשיטים, כגון שרשראות, טבעות, צמידים וכדומה, הם מה שהקוראן מכנה תכשיטים, לא חפצי ערך. הוא זה שעשה לך את הים, מתאים לאכול בשר טרי ולהוציא תכשיטים שאתה עונד. 14. סורה א-נייג'ל. או מה שורפים באש כדי להשיג תכשיטים. 17. סורה אל-רד. שני הימים אינם בעלי אופי אחד. ואתה מוציא תכשיטים שאתה עונד. 12. סורה פתיר. לכן, מי שגדל בין תכשיטים אינו בקי באומנות הדיאלוג. 18. סורה אל-זוכרוף. בז'רגון הקוראני, חפצי ערך הם דבר אחד, ותכשיטים זה דבר אחר. כדי להבין את דברי הערך, יש להבין תחילה את הכיסים, המוזכרים באותו פסוק כדלקמן, וכסו את כיסיהם בבגדיהם. ביטוי זה מציין שכיסוי חפצי הערך הוא לכסות את הכיסים. הביטוי, ואל תחשוף את חפציהם, מוזכר פעמיים בפסוק זה. אחרי הראשון היה היתר לחסות חפצי ערך של נשים, אפילו בבגדים צמודים. אחרי השני היו אנשים, שהורשו לראות את חפצי הערך האלה בלי בגדים. לכיסים בערבית יש משמעויות מרובות, אבל כולם מתכנסים למשמעות אחת בסוף, כולל כיס המכנסיים וכל מה שמייצג שטיחות בין שני דברים בולטים. יתרה מכך, במילון תקני הלשון, ניתוח מעמיק של כל השורשים הלשוניים שמהם צפויה לנבוע המילה כיס, מעיד שהם קשורים בחפירה ובחורים או באיסוף והקלה. אז מה שיכול להכיל משהו חייב להיות יותר כמו חור או חלל, אז יש מקום למשהו אחר. לכן, כל המשמעויות מתייחסות בסופו של דבר לחור או לרווח שבין שני דברים. אפילו בז'רגון הקוראני, אנו מוצאים את אותה משמעות בפסוקים הבאים, התמודים, שחפרו את הסלעים בעמק כדי לחצוב אותו. 9. סורה אל-פג'ר. אחד מהם אמר, אל תהרוג את יוסף, ותשליך אותו למעמקי הבור. 10. סורה יוסף. תכניס את היד לכיס. 12. סורה א-נמל. העבירו את היד בכיס. 32. סורה אל-קסס. הכיס כאן, לולא היה חור כמו כל כיסא הבגדים, לא היה יכול להכניס לתוכו את ידו, שהרי ההחדרה היא בין שני דברים בולטים. לכן, חפצי הערך של האישה הם המרווח בין השדיים ובין הישבן הנמשך לכל הפות. לכן, החלקים שיש לחסות הם הישבן, הפות, הרווח ביניהם והשדיים. האזורים שטוחים ואינם מכילים שני חלקים בולטים,
כמו בית החזה העליון או הגב התחתון, אינם שייכים לחפצי הערך, לכן, כיסוים מיותר. לפי הז'רגון הקוראני, האלמנט הראשון המוזכר ברשימה הוא הבסיס להבנת שאר היסודות, לפיכך, שאר חללי האישה, כגון בית השחי, האוזן, האף, הפה וכדומה, אינם נועדו בגזירת הכיסוי. מכיוון שאפות הוא החלק הראשון של אישה המוזכרת בפסוק זה שהיא איבר מין, הדבר מצביע על כך שכל חלול אינו מסווג עם חפצי הערך שלה אלא אם כן הוא איבר מין. יתרה מזאת, אפות מוזכרת גם בסוף פסוק זה כדי לאשר כי מדובר רק באיברי המין. הפסוקים הבאים יבהירו את המשמעות של דברי ערך. 1. חפצי הערך הם ייחודיים, ולכן מושכים תשומת לב. עשינו קבוצות כוכבים בסמיים והפכנו אותן לבעלי ערך עבור הצופים. 16. סורה אל-היר. חפצי הערך כאן מושכים את המתבונן בגלל ההבחנה שלהם מהסובב אותם. לכן, חלולות האישה אינה מסווגת כבעלת ערך, אלא רק כזו שהיא ייחודית ומוקפת במה שהוא בולט ומושך. 2. להבדיל ממה שהוא שטוח, עשינו את מה שיש על האדמה לחפצי הערך של כדור הארץ, ונעשה אותה שטוחה כמו המדבר. 7. 8. סורה אל-חף. כל חפץ מעל פני כדור הארץ נחשב לאחד מחפצי הערך של כדור הארץ. עם זאת, בבוא היום הזה, פני כדור הארץ יהפכו למישוריים ויראו כמו מדבר, ללא צמחייה או מקור חיים. לכן, מכיוון שהאימה, עצם הזרוע, הרגל וחלקים אחרים הם איברים שטוחים וחסרי תכונה, הם אינם מסווגים כחפצי ערך. 3. להיות סמל לכוח מפתה, אדוננו. נתת לפרעה ולפמלייתו, שעלו להוליך אנשים מדרכך, חפצי ערך וכסף בחיי העולם הזה. 88. סורה יונוס. חפצי הערך שהיו בבעלותו של פרעה היו שונים מכסף, ולכן הצירוף הפריד ביניהם. פרעה השתמש בחפצי הערך הללו כדי להטעות אנשים מדרכו של אדונם, בהסתמך על חומרת הפיתוי והשפעתם. הם דומים לאיברי המין של גבר או אישה, שיש להם השפעה משמעותית כאשר הם מכוונים להשחית חברה. אמר, מועדך הוא יום חפצי הערך, וצריך לאסוף את העם בבוקר, הלך פרעה, אסף את אמצעיו לסנבר, ואז בא. אספו את האמצעים שלכם כדי לסנבר, ואז עמדו בשורה אופקית. מי ששואף לעליונות הצליח היום. 59, 60 ו-64, סורת טהא. פרעה קרא לאותו יום חפצי הערך כי היה אוסף את כל אמצעי האשליה האופטית שלו, שהיו חפצי הערך שלו, כדי להראות את עליונותו לאנשים. קחו בחשבון את חפצי הערך, עד כמה הם מיוחדים, ואינם נמצאים אצל כל האנשים. לכן, לא הרגל באישה מבדילה אותה מגבר, אלא החלקים הפרטיים שלה, שהקוראן מכנה חפצי ערך, עושים זאת. האם הוא לא ידע מאות שנים לפני לידתו, אלוהים השמיד את מי שיש לו יותר אמצעי לחימה ויותר חיילים ממנו? אז יצא אל אמו עם חפצי הערך שלו. אלה שחפצים בחיי העולם הזה אמרו, אוי, האם נקבל דומה למה שניתן לקרון, 78, 79 סורה אל-קסס. חפצי הערך של קרון היו הרבה כלי נשק וחיילים. דמיינו את המצב הפסיכולוגי של מי שרואה את חפצי הערך של קרון. באופן טבעי, הוא היה רוצה לקבל את מה שהיה לקרון כי חפצי הערך הם פנטסטיים. שיער של אישה לא יכול להיקרא בעל ערך כי כאשר גבר רואה אותו, הוא אינו מגורה מינית, לא משנה כמה הוא יפה. במקום זאת, חפצי הערך של אישה דומים לחפצי הערך של קרון בכך שהם משפיעים על מי שהיא בוחרת.
מי שדורש מאישה לכסות את שערה כי הוא יפה לא למד את הקוראן, המבחין בהגה שלו בין יופי ודברי ערך. שיערה של אישה, פניה וכו', יפים. יתר על כן, לכל אחד מהציפורים, העצים וכל דבר בחיים האלה יש יופי משלו, אבל הקוראן אוסר על אישה להראות את חפצי הערך שלה, לא את היופי. היופי מוזכר בקוראן באופן הבא, הוא יצר את הבקר. היופי שלהם משמח אותך כשהם נחים וכשאתה משחרר אותם, יתר על כן, סוסים, פרדות וחמורים לרכוב עליהם ודברי ערך. 5, 6 ו-8, סואי אננייג'ל. הוא סבר שמראה הבקר כשהם מסתובבים במראה הוא מראה של יופי. הוא הזכיר את חפצי הערך מיד לאחר מכן, אז אתה מבין שחפצי ערך הם דבר אחד ויופי הוא דבר אחר. מאחר וחפצי הערך של אישה הם אחד מאמצעי ההצלחה הבולטים שלה בעולם האהבה, המילה חפצי ערך קשורה גם לדבקות בפסוק, וצאצאי אדם, קחו את חפצי הערך שלכם בכל אירוע מסירות. 31, סורה אל-ערף. הסברתי בספרי, אמת התפילה בקוראן, שלדבקות יש מספר משמעויות, כולל מסירות נפש בזמן התפילה. דבקות העוקבת אחר נתיב עבודתם של המלאכים ביקום הזה כדי להבין את חוקיו, כדי שנוכל להשיג המצאות מדעיות, למשל. לכן הפסוק מבקש מאנשים להתחמש ביכולות המתאימות לכל מצב. היא ממליצה להם להחזיק בהכנות המתאימות לכניסה למסגד לתפילת הקהילה וציוד מתאים לכניסה למעבדות מדעיות כדי ללמוד ולגלות. חפצי ערך, אם כן, הם אמצעים המתאימים למטרה המסוימת הרצויה. כדי לאשר עוד יותר את אלה שהוזכרו לעיל, הקוראן קשר את חפצי הערך עם טיפוסיות, לא ליופי, מי שהולך שולל לחשוב שהעוול שלו הוא בעל ערך רעה זאת כאופייני. 8. סורה פתיר. התוצאה הכוללת של אשליית חפצי הערך הייתה אשליית האופייניות. אין לך מותר להחזיק נשים מעתה ואילך, וגם לא להחליפן בנשים, גם אם אתה אוהב את האופייניות שלהן. 52. סורה אל-אחזב. הנה איסור הנביא מנישואין עתידיים, גם אם פגש נשים שהוא העריץ. הפסוק לא הזכיר את היופי שלהם כי מה שבדרך כלל מושך גבר לאישה הוא האופי שלה יותר מאשר יופייה. אם לאישה יש פנים יפות, למשל, אבל יש לה פגמים מהותיים בחלקים הנשיים שלה, אותם מכנה הקוראן חפצי ערך, סביר להניח שזאת תהיה סיבה לצמצם את מספר הגברים שיחשבו להתחתן איתה. האופייניות שלהם פירושה שחפצי הערך שלהם נקיים מפגמים. כלומר, גם אם הנביא פגש אישה שלבשה בגדים הגונים, אבל בגדיה תיארו כמה פרטים בחזה, למשל, שהתאימו לטעמו של הנביא, בכל זאת הפסוק אוסר עליו לשאת אישה זו. הוא עשוי לפגוש אישה ייחודית עם יופי שלא ראה מעולם, והיא מושכת אותו עמוקות. כיצד יוכל להימנע מהטבה או הנאה עתידית שאינה מחירה אלא אם כן, הוא לא היה כותב האיסורים של הכתוב הזה וצווה להימנע מהם, בדיוק כפי שאנו מצווים? מסיבה זו, נשות גן העדן תוארו כאופייניות, לא יפות, הן נשים טיפוסיות עם תכונות מצוינות. 70. סורה אל-רחמן. יופי נוכח יותר בחיים האלה מאשר טיפוסי. אפילו הציפור יפה, ואף משפטן לא אסר על אנשים להסתכל על הציפור. אנו נשארים בפסוק 31 כדי להמשיך לדקלם אותו, אסור להם לחשוף את חפצי הערך שלהם מלבד מה שניתן לתפוס בקלות. למילה, נתפס, בקוראן יש מספר משמעויות, אך לכל אחת יש את סגנון הביטוי שלה. המשמעות המיועדת בפסוק זה, באה באותו אופן בפסוקים הבאים, אל תתקרבו לחוסר מוסריות, בלי קשר אם קל לתפוס או קשה. 151. סורה אל-נועם. תגיד, אדוני אסר על חוסר מוסריות, בלי קשר אם קל לתפוס או קשה. 33. סורה אל-ערף. לפיכך, פירוש הפסוק, לא יחשפו את דברי הערך שלהם אלא מה שנתפס בקלות, הוא שיש לחסות את עברי הנקבה הנזכרים בבגדים. עם זאת, לא תהיה בעיה אם הבגדים היו כה צמודים שהם מתארים את הגודל או הצורה של האיברים הללו. גם הפסוק הבא תומך באמור לעיל, הם יודעים מה קל לתפוס מחיי העולם הזה. האם הם לא ירערו בעצמם? רום.
רוב האנשים יודעים רק מה קל לתפוס מהחיים האלה כי הם לא חשבו ולא הלכו על פני האדמה כדי ללמוד ולגלות מה קשה לתפוס, שזו מציאות החיים האלה. מי שמתבונן באישה הלובשת את הבגדים הללו יודע מה קל לתפוס מחלקיה, מה שמאפשר לו לקבל מושג על מה שקשה לתפוס, כלומר האיברים עצמם ללא בגדים. לכן יש לו רק מושג לגבי האיברים שלה מאחורי הבגדים דרך הצד החיצוני של הבגדים. עם זאת, התפיסה שלו לא חייבת להיות מדויקת, שכן אולי הוא התחתן עם האישה הזו לאחר מכן וגילה שגופתה אינו כפי שהוא דמיין. לדוגמה, הוא לא יכול לראות את האור אפילו מבעד לבגדים צמודים. לגבי אפות, אין זה נכון שהמתבונן יתפוס עליה מידע כלשהו, ולכן אין לחסות אותה בלבוש צמוד. גם זכרים שמותר להם לראות את חפצי הערך של אישה ללא בגדים, אסור לראות את הפות שלה. רק לבן זוגה יש את הזכות לראות את הפות שלה, בין אם הם נשואים ובין אם הם חיים סיפור אהבה על פי התנאים האסלאמיים. כאשר הקוראן דיבר על הגנה עקיפה על החלקים הפרטיים, כלומר להגן על עצמך מפני עוררות מינית שמובילה לשימוש בחלקים הפרטיים לקיום יחסי מין, הוא הוציא באופן ספציפי את בני הזוג, כדלקמן, מי שמגן למען חלקם הפרטי, למעט בני זוגם או פילגשו. 5.6 סורה אל-מומינון. הוכחתי בספרים אחרים עם ראיות רבות שמילת היחס, עבור, תמיד נותנת משמעות עקיפה בקוראן. לגבי כאן, כשהפסוק דיבר על הגנה ישירה על הפות מפני הסתכלות, זה לא הוציא אף אחד. הזכרים המוזכרים בפסוק הרשאים לראות את חפצי הערך של אישה, לרוב מתורגמים לא נכון מערבית, במיוחד הזכר הראשון. הוא מתורגם כבעלה. בעוד שלמעשה, לפי הז'רגון הקוראני, הוא זה שקיים יחסי מין עם אשתו ואז הפסיק את זה מסיבה כלשהי למשך זמן רב, בין אם זה בהסכם ביניהם ובין אם לאו. הוא לא בעלה במובן הרגיל, אז הקוראן נתן לו תואר אחר. אם נעבור לסוף אותו פסוק, נמצא את הביטוי, הם לא צריכים לבעוט כדי שחפצי הערך שלהם שהם מסתירים, ייתפסו. הבעיטה בקוראן מורכבת תמיד מתנועה אחת, ולכן הביטוי, הם לא צריכים לבעוט, פירושו שאסור לאישה לבצע אפילו תנועה אחת אם מטרתה היא לחשוף חלק מחפצי הערך החבויים שלה. בעיטה כאן אינה בהכרח בעיטה בקרקע כי לא נאמר בפסוק, אסור לבעוט בקרקע, ולכן, זו כל תנועה, אפילו באוויר. מכיוון שהדבר היקר הנסתר מתאם כאן עם תנועת הרגליים ועפות מסיבות רבות, כולל 1. הוא הזכיר את הפות בתחילת הנושא ובסוף כדי להבין שכל חפצי הערך הם עברי מין כדי שאף אחד לא יגיד שהנחיר, למשל, הוא אחד הכיסים שחייבים לחסות. מצד שני, חזרה על אזכור הפות נחשבת להדגשה על ייחודו של המפרט שלה. כלומר, לא מספיק שהפות תהיה מוסתרת לגמרי אם האישה דוממת, אלא גם תוך כדי הזזת רגליה. 2. ההגנה על הפות המוזכרת בפסוק היא הסתרתה. לגבי שאר חפצי הערך, מותר היה לתפוס מהם משהו בקלות, ולכן אינם מתוארים כמו סתרים. 3. האיסור כאן הוא לתפוס את החלק הזה של חפצי הערך, לא לראות אותו. מכיוון שניתן לתפוס את השדיים והישבן, מה הדבר האסור לתפוס? נשאר רק הפות. לכן, בזמן שהיא מזיזה את רגלה, זה לא נכון שהבגדים מתהדקים סביב חלק מהפות שלה או שחלק זה יאסף. לא ניתן לראות את השדיים כי הם מכוסים בבגד, אבל אפשר לדעת את הצורה והגודל כי הקוראן לא מחייב שהם יהיו מוסתרים לחלוטין. מאחר שהפסוקים רואים בכיסוי הישבן כמו בכיסוי השדיים, החלק שאסור לחסות בבגדים צמודים יהיה הפות, כלומר שהוסתר לפני הזזת הרגל. הביטוי, כדי שחפצי הערך שלהם, שהם מסתירים, ייתפסו כחוק, פירושו שאישה אחראית רק אם היא מהדקת בכוונה את הבגדים סביב הפות. בעיטה כאן פירושה שהאישה מבצעת תנועות מכוונות שמובילות לכך שהבגד המכסה את הפות מתהדק, כמו לעשות זאת במהלך פעילות גופנית. מכיוון שלאישה יש זכות לעסוק בספורט, גם מול גברים, עליה לחסות את שדיה וישבנה בצורה מספקת ולהתעקש על כיסוי קפדני של הפות כדי שהבגד לא יהיה צמוד. מצד שני, תנועות הזרועות אינן אסורות גם אם הן נותנות לבגד להיות צמוד סביב השד. סיכום, 1. הגנה.
זה להסתיר לחלוטין את איבר המין כדי לא לתת כל מידע לאדם הצופה, בין אם זה איבר זכר או נקבה. 2. תפיסה. האישה חייבת לחסות את השדיים, הסולקוס אינטרממריוס, הישבן והשסה כולו, גם עם הבגדים צמודים. באשר לחזה העליון והישבן העליון, אם הם שטוחים ואין להם סולקוס אינטרממריוס או שסה גלוטיו, אין צורך בכיסוי. לגבי שאר חלקי הגוף, מותר לחשוף אותם ללא בגדים בפני אנשים. נניח שאישה לא מצאה בגדים המכסים בדיוק את אותם חלקים, במקרה זה, היא תצטרך לנקוט יותר אמצעי זהירות על ידי כיסויים יותר כדי להבטיח שהם לא יאספו במהלך תנועה, למשל. מכיוון שהפסוק כאן מדבר על המינימום, אסור, לא מילימטר אחד פחות מהגבלה הזו. עם זאת, אם נלך מעבר לדבר על המינימום למקסימום שהקוראן מעדיף לנשים, אז נלמד את הפסוק הבא, הו הנביא, אמור לנשותיך, לבנותיך ולנשות המאמינות להצמיד את חלקי הלבוש החיצוניים שלהן כדי שיחסו יותר. זה המעט שאפשר לעשות כדי שהם ידעו ולא ייעלבו. 59. סורה אל-אחזב. הנאום כאן מכוון למוחמד כנבי, לא שליח. זה אומר שמי שלא נוקט בעצה זו, אינו מאוים בעונש בעולם הבא. הסברתי זאת בפירוט בספר שלי. הקוראן אוסר להתייחס להתנהגותו של הנביא כחקיקה. יתרה מכך, הפסוקים המזכירים את תכלית הפקודות הם מעטים מאוד באופן כללי, ופסוק זהו אחד מהם, שתכליתו, כדי שידעו ולא ייעלבו. כלומר, האישה אינה מחויבת ללבוש את הסמלה המוזכרת בפסוק זה באופן ספציפי, אך היא יכולה להשיג את המטרה הנזכרת בכל לבוש כל עוד הוא עוקב אחר מסורות החברה שלה. היות והקוראן מתאים לכל זמן ומקום, הפסוקים שפרטיהם אינם מתאימים לכל הזמנים והמקומות נוסחו כדי לאפשר לכם להשיג את מטרותיהם באופן הנראה לכם. פירוש המשפט האחרון של הפסוק הוא שהאישה בזמנו של הנביא מוחמד לבשה את הבגד החיצוני הזה כדי שניתן יהיה להכיר אותה ולא להיעלב מאנשים. להכיר אותה אין פירושו לדעת את שמה אלא לאיזה מעמד חברתי היא שייכת. הפסוקים הבאים מאשרים את המשמעות. ההשתתחות משאירה זכר על פניהם, ברור במראה שלהם. 29. סורה אל-פת. פושעים ידועים במראה החיצוני. 41. סורה אל-רחמן. כפי שאתם רואים, פעולת הידיעה תואמת למראה החיצוני, כמו משהו על הפנים. זה אומר שהידע הוא דרך פנים, לבוש או משהו דומה. המתבונן ידע האם היא שייכת למעמד הנשים העגונות הלובשות בגדים העומדים במסורת החברה, או שהיא שייכת למעמד הנמוך של הנשים הלובשות רק את הלבוש החוקי המינימלי המוזכר בסורה אל-נור. למי שבגדיו תואמים רק את המינימום, טבעי שחברות מסוימות לא יתייחסו למעמד הגבוה. למרות שהמינימום אינו מפר את החוק האסלאמי, ההשקפה החברתית שונה. אישה הגונה לא תשמע אנשים מדברים אליה או על מעשיה כדי שהיא לא תיפגע. הקוראן עודד נשים להתלבש בהתאם למסורת החברה שלהן. עם זאת, אם נשים היו מפרות אותן, הן לא יענשו בחיים שלאחר המוות, שכן הן לבשו לפחות את המינימום המוזכר בסורה אל-נור. פירס אל-מוניר. מתחת לסרטון זה תמצאו קישורים לגישה לספר בלמעלה מ100 שפות.